הלו? שלום, יעקב אילון. כן. שלום, מדברת שרון מהלשכה של חבר הכנסת שמעון פרס. כן. אני יכולה בבקשה להעביר לך שיחה? כן, את מי? מר פרס? את מר פרס, כן? בוודאי. אוקיי, רק שנייה בבקשה. יעקב? כן. שלום לך, מדבר שמעון, מה שלומך? תודה רבה. קודם כל אני רוצה לומר לך שאתם עושים עבודה נהדרת. אתה ומיקי נהדרים. אני רואה אתכם וצופה בכם, פשוט נהדר. תודה רבה. מה שרציתי לשאול אותך, יעקב, יש לכם פינה בתוכנית של בחור בשם קובי אריאלי. קובי אריאלי, נכון. ואתמול הוא עשה פינה שלו, דיבר עליי. אתה יודע מזה משהו? אתה קשור לפינה שלו? זו פינה שהיא במסגרת טורים אישיים שמשודרת במהדורת החדשות. כן. אז זה כמעין מאמר שלו עצמו. תראה, אני בדרך כלל בעד חופש הביטוי ואין לי שום בעיה עם זה שמדברים עליי. אבל אתמול במקרה אני צפיתי, והדבר שחרה לי זה שמיד אחרי הפינה אתה פשוט צחקת. ואני אומר, אם אתה לא מעורב בטקסטים ואתה צוחק כשדרן, אתה מביע איזה דעה בצחוק הזה. יכול להיות, אבל זה היה זה היה על הצורה ולא על התוכן, הייתי אומר. יכול להיות שזה בכלל לא היה קשור, אני אומר. אולי בכלל צחקת על משהו אחר עם מיקי. לא, צחקנו על הצורה שבה הוא עשה את זה. כי אתם צוחקים, אני גם ראיתי אתכם צוחקים פעם אחת וזה התקפת צחוק. כן, אז אני אקח את הדברים לתשומת ליבי, כן. אבל הבחור הזה, אריאלי, הוא פשוט אתמול, באמת, זה עבר את כל הגבולות. אתה יכול להתערב בזה משהו? אני הייתי מציע דבר... כן, אני שומע. אולי תרצה לבוא ולעשות טור משלך בתשובה. אני חושב שזה יהיה יפה מאוד. שכאילו אתה תזמן אותי לרעיון אצלכם. לא, ניתן לך את הבמה במסגרת ה... לא, יעקב. נתן אותך לרעיון אצלנו, זה תמיד טוב, אבל אני מדבר על... על איזה מקום אתה מדבר? איפה שזה יהיה? במהדורת החדשות, באותו מקום שבו היה... מה אתה מדבר? מה אתה עושה צחוק? נו באמת. אני אבוא למהדורת החדשות לעשות טור אישי, יעקב, אתה שומע את עצמך, אתה מתלוצץ. תראה, מה שאני הייתי רוצה שהיום במהדורה, אתה באופן אישי, או מיקי, לא חשוב תתנצלו על מה שהיה אתמול. לא, אתה יודע שזה בלתי אפשרי. לא, אתה יודע, תצחק על זה, תגיד משהו, אתה יודע, זה היה בדיחה, אתמול צחקתי. זה באמת אתה, מר פרס? לא, אתה יודע, עכשיו אני יכול לגלות לך, זה באמת מר פרס, זה באמת שמעון מדבר. כן. אבל מה שאמרתי לך עכשיו צחקתי, לא התכוונתי ברצינות. אתה רואה שאני מבין בהומור. בכל אופן אתה ראה את עצמך מוזמן אלינו תמיד. אני אכן יבוא לבקר, אבל לא לטור אישי. אתה יודע, זה לא, עדיין אני לא עושה. אני לא שדרן רדיו ולא שדרן טלוויזיה. טוב, יעקב, אני מאוד מקווה שקיבלת את זה, אתה יודע, כמו שצריך, והבנת על מה אני מדבר. בהחלט. אז תודה רבה לך. ואני מאוד מאוד, תדע לך, מאוד מאוד מעריץ אותך. וגם את מיקי תמסור לה. אני אמסור לה. אתם נהדרים. תודה ושלום. כל טוב.